סיכום המחזור החמישי בליגת ווינר שנערך אתמול. אלן רועי קופרמן. אלן, מה נשמע? יופי, מה עניינים? בסדר גמור. בילית אתמול במשחק, קראתי היום בבוקר במעריב איך הגדיר אותו סגי, הוא קודם כל התנצל בפני האוהדים, הצופים בטלוויזיה, משחק שאותו הגדיר סוג של זוועתון? מה שסגי יכול להגיד, אני לא יכול בטלוויזיה, אתה יודע, אני לא רוצה להברך את הצופים שלנו, אז פשוט היה רמה מאוד מאוד נמוכה. בוא נגיד, בלשון, אתה יודע, דיפלומטית. כן, אבל אתה יודע, זה שסגי ברם מדבר על הקבוצה שלו ואומר שמדובר ברמה נמוכה, קודם כל זאת הקבוצה שלו. זה לא הקבוצה שלי, לא הקבוצה שלך. כן, אבל הוא מצפה מהקבוצה שלו ליותר. בוא נגיד, זה המשחק הראשון שהיה להם ככה איזשהו קצת מבחן כוח, והם אומנם הצליחו בו, אבל עדיין אתה רואה שהקבוצה, אתה יודע, במהלך השידור נתנו אנלוגיה תמונה מהרכב, לא שחררו אמברקס, לא הכניסו, לא הביאו הילוך, נראים עוד ישנים כזה. לא מתחבר עוד העסק, למרות שיש שם זר חדש גם, אבל עדיין העסק לא התחבר שם. טוב, מצפה להם בשבת, מצפה להם מתי אשר, בשבוע הבא אנחנו נשדר אותם מול מכבי תל אביב בבית. זה לא הולך להיות פשוט, בתחילת העונה דיברו על כפר סבא, אמרו שזו קבוצה שבנתה את עצמה, אולי בסגל הישראלי הכי טוב אחרי מכבי תל אביב, זה לא בא לידי ביטוי בינתיים. בסדר, אתה יודע, זה עוד מוקדם, צריך שהעסק יתחבר. יפה, אז רזים רמת השרון מפסידה, מכבי תל אביב משיגה ניצחון צפוי מול הפועל ירושלים, מכבי תל אביב בסופו של דבר תיכנס לקצב בליגה שלנו. כן, אני צריך לזכור שיש להם זר שעוד מתאקלם שם, ועדיין יש להם מקום לעוד זר אחד שהם עוד לא הביאו. וכך ש... מכבי צריכים, מה שהם רוצים זה להגיע לפלייאוף. כן, ושם. ושם הם כבר... יעשו את העבודה, משהו. מתי אשר לא הסתבכה, אבל הגיע לקרמיאל. קרמיאל הצטיידה בעוד שחקן אוקראיני. נועם קץ אמר לי אתמול שהם הביאו שחקן יוצא מהכלל טוב, כמו שיצחק קפלן יודע לעשות בדרך כלל. מתי אשר בינתיים הקבוצה שנראית הכי טוב, לא? כן, אבל לא פעם, אתה יודע, זה שלב ראשון של העונה, מוקדם. אז הם נראים טוב עכשיו, הם חייתם צריכים לעשות להבטיח את המקום הראשון. בסוף העונה הסדירה, ואחר כך בפלייאוף בשביל לזכות ביתרון ביתיות, מה שנקרא, אבל... לא, זה שם מוקדם מדי בשביל להתחיל להגיד מה יקרה הלאה. נראים טוב עכשיו, אחלה, עשו הכנה טובה לעונה. בסדר. המעפיל חדרה עם יניב ברנצר המאמן, משיגים עוד ניצחון ביתי, אתמול הם מנצחים את נווה שאנן. לא חוכמה גדולה, אבל אתה יודע, מצד אחד עצוב מה שקורה לנווה שאנן, אני אמור לראיין מאוחר יותר את חיים קסל, אני מקווה שנצליח להשיג אותו ונקבל ממנו תשובות. זה עצוב. מצד שני, שמח ומשמח לראות את המעפיל. האיחוד עם חדרה, זו תחילתה של דרך, הלוואי שתהיה לה המשכיות. כן, שמע, המעפיל זה משהו היסטורי בכדור, זה משהו שאי אפשר למחוק אותו ואסור שימחק. וצריך לזכור שהם עברו שנים גם שהם חטפו בראש. הם חטפו בראש שנים שלמות שלא יכלו להתמודד. והנה, אתה יודע, לאורך הזמן, החבר'ה הצעירים האלה תפסו קצת ניסיון ומתחברים. ויש להם את הקבוצה היום שהיא בהחלט מצליח לקרוא ניצחון, זה לא ניצחון ראשון שלהם. וזה טוב, הם צריכים לנצח, לאט לאט. שבוע... הם לא יקחו אליפות, והם לא צריכים לרדת ליגה, זה מה שהם צריכים לעשות. כן, שבוע שעבר, בשידור שלנו דיברנו על עניין הזרים בליגה, זה נושא שאנחנו הולכים היום לעסוק בו בהרחבה. מה הדעה שלך בעניין? תראה, אני אתחיל את זה ככה. כל מאמן כדורעף יודע שאת האליפות או את התארים לוקחים עם שחקני חוץ טובים ועם מוסר טוב. זאת אומרת שזרים שמגיעים, וגם אם ניקח 10 שנים אחורה, לא תראה שאף מוצא שלך אליפות הביאה זר לאמצע. בישראל יש בעיה של שחקני אמצע, בואו נתחיל מזה. אז הזרים לא תפתור את הבעיה הזאת. זאת אומרת שכל זר שיגיע לפה בתפקיד או של מוסר או של מנחיל חוץ. אם היו תקציבים של להביא זרים בסכומים של 50,000 דולר וצפונה, הייתי אומר לך, יאללה, בוא נלך על זה. כי אז הייתי יודע שמי שבא לפה זה זרים איכותיים באמת. בתקציבים הקיימים אצלנו היום, זרים שיבואו יהיו זרים של 20,000 דולר, פלוס מינוס, וזה זרים בינוניים, שיכול להיות שהם טיפה יותר טובים משחקנים ישראלים צעירים אצלנו, אבל הם עדיין בינוניים. ואני מעדיף ש... בשביל בינוניות כזאת, הייתי מעדיף שחקן ישראלי שהתפתח לאורך שנים. ואם אין שחקנים ישראלים? אין שחקנים ישראלים באמצע. אז בחוץ יש לך עכשיו, הנה, אתמול ראינו את סגיב בולקי משחק ושחק לא רע בכלל, נת יוחנה נכנס לפרקים, גיא בן גל היום הוא שחקן בכפר סבא שאמור להוביל, הוא שחקן צעיר, הוא שחקן שקיבל מושכות בגיל צעיר. החבר'ה שלי, ששחקנו בלי זרים, ו...
ויש את אלון גרינברג ויובל קאט שהוא יותר צ'רמני וחבר שלו. טוב, אבל עזוב, אתה מדבר איתי על מה שהיה לפני 15-20 שנה. עברו הרבה מים בירקון וגם הרבה סירחון בירקון, והסירחון נדבק לכדורף. אם היית אומר לי, רואי, יש כסף, היית אומר לך אני בעד. בסכומים ובתקציבים שיש השנה לקבוצות, אני נגד, כי הסיבה הפשוטה היא ששחקנים צעירים שצריכים להיות על המגרש, יהיו על הספסל. אם אני אומר עוד פעם, אני לא נגד שלושה זרים, אני נגד כי אין כסף. אם היה כסף ולהביא זרים איכותיים, זרים ששווים 50,000 דולר וצפונה, הייתי אומר לך בוא נלך על זה, נביא עוד זר אחד. אבל בתקציבים הקיימים, בשביל 20,000 דולר, בשביל בינוניות, לא חושב שכדאי להשקיע. הבנתי. לא חושב שכדאי לא לתת את הבמה לשחקנים הצעירים. אוקיי. רועי קופרמן, פרשן ערוץ הספורט, נפגשים בשבוע הבא. על הכיפאק. להתראות.